ערב טוב לכולם, אנחנו מאוד שמחים להיות פה באירוע נוסף של פאנל מדע ותודעה, וכרגיל יש לנו מרצים מרתקים ומעניינים. יש לנו את אוריה בק שתדבר על הפחתת רגשות וכאב במהירות. בעצם במדינה שלנו עכשיו יש גם הרבה אנשים שיש להם כאב בעקבות כל הטראומות שהיו עקב המצב. דוקטור ליה נאור תדבר על דרכים לדעת מהזהות למהות, פה אנחנו עושים איזושהי טרנספורמציה, ואז אנחנו מגיעים לאליאב אברהם שידבר על האושר, ידבר על זה שאנחנו בעצמנו יצרני האושר הכי טובים שיש. אז נעשה פה איזשהו תהליך של מעבר מכאב וטראומות לאושר, עם אנשים מקסימים ונחמדים. ואנחנו נתחיל כרגיל במדיטציה קצרה, ואוריה בק תיתן לנו אותה, 2-3 דקות. בבקשה, הבמה שלך. ליה. אמרתי לא נכון? אוריה בק, כן? כן, אבל ליה מעבירה את אוי, המדיטציה, סליחה. היא זאת ההיפנוזה. נכון, סליחה. דוקטור ליה נאור, תעשה מדיטציה. טעות שלי. אוקיי, אז אני גם תרפיסטית בטבע, ואנחנו ניקח את השתי דקות האלה קצת באמת להתחבר לרחב מאיתנו, למה שסובב אותנו. אז מוזמנים לעצום עיניים, להניח לכפות הרגליים, להניח לידיים, לקחת כמה נשימות טובות ועמוקות, ולהניח ליום הזה ולטרדות ולמחשבות, ממש להרגיש את כפות הרגליים וכמו לדמיין את האדמה שיש לנו מתחת לרגליים, את החיבור למערכת שורשים ענפה וגדולה שמתחברת לחי, לצמחים, לעצים, המיסילאום הזה שמחבר בין הכל בתוך האדמה, את כל הרחש חיים שיש שם, ואיך משם צומחים העצים שבעצם מאפשרים לנו לנשום, הם מחליפים בפוטוסינתזה את ה-CO2 לחמצן, ואנחנו נושמים את החמצן הזה ופולטים, ואז הם נושמים, ורגע לקחת את המעגליות הזאת, של בעצם כל עלה של קמל, כל דבר שנשבר, נכנס כדשן לאדמה, הופך בעצם למזון, מעשיר את הקרקע שלנו, שעליה אנחנו דורכים. ובתוך הרגע הזה של החיבור לטבע, לזכור שהטבע הוא גם בתוכנו וגם מחוצה לנו. אנחנו עשויים ממים, 70% מים, מאדמה, אדם ואדמה. להרגיש את הקשר האינרנטי העמוק הזה שלנו כחלק ממשהו הרבה יותר גדול מאיתנו, הסידן, העצמות, אנחנו אותם מינרלים ותרכובות של הערים הגדולים, של אבק כוכבים. השייכות שלנו היא הרבה הרבה יותר גדולה מהסיפור האישי. לנשום רגע ולהתרווח בתוך הדבר הזה, אולי קצת להתרחב לתוך הדבר הזה, של אנחנו חלק מאפשר לצמצם קצת לפעמים את הדרמה האישית, להרגיש מחוברים, וניקח עוד נשימה טובה ועמוקה, ונעורר כרגע את הלב ואת המוח, את הדעת, לאפשר מקום לכל מה שנחווה היום בערב, שיהיה לנו ערב טוב ומעניין.
תודה רבה, ליה. התחברנו לטבע, לאחדות, ואנחנו מוכנים וזמינים להתחיל את האירוע. אז כאמור, יש לנו פה 3 מרצים, שכל אחד מהם ייתן הרצאה קצרה של 5 דקות 55 שניות בערך, ואחר כך כל אחד מהם יהיו לו 10 דקות לשאלות. אז אנחנו מתחילים עם אוריה בק, שהיא מאסטר טריינר NLP ומפתחת שיטת EMP להפחתת טראומות וחרדות, משהו מאוד שימושי היום במדינת ישראל, אולי גם בעולם. אז היום את מדברת על הפחתת רגשות וכאב במהירות. הבמה שלך, בבקשה. תודה, ותודה לדוקטור ליה, היה מקסים. אז ככה, עכשיו אנחנו נדבר על איזשהו כלי שהוא בא מתחום ההיפנוזה העצמית, לא מתחום של ה-EMP, השיטה שפיתחתי, אלא מתחום של היפנוזה עצמית, שאנחנו יכולים בעצם לשלוט במחשבות שלנו וברגשות שלנו. התהליך הזה הוא מאוד מהיר, קוראים לו טכניקת הדימר, ואנחנו בעצם רוצים לייצר למוח שלנו, שהוא כמו מחשב על, תיקייה של רגש, שאנחנו יכולים לשחק עם הרגשות האלה, או עם הרגש שאותו אנחנו רוצים לאבד, או להפחית, באופן מהיר ומדויק. זה עובד על הרעיון, שאם המוח שלנו הוא כמו מחשב, הוא צריך הגדרה מהו כאב. הרי שום איבר לא כואב לנו. יש לנו את מרכז הכאב במוח, שהוא זה שמנתח את הסיטואציה כפי שאנחנו מתארים אותה ככאב, רגשי או פיזי, ואנחנו מרגישים את התחושה הזאת. בעצם אנחנו מייצרים למוח תמונה של הכאב, וזה מה שאנחנו מרגישים. וברגע שאנחנו יוצרים את הדימר הזה, ונניח אם למישהו יש כאב פיזי של מיגרנה ברמה של 10, אני מבקשת מאותו אדם לתאר לי מה זה אומר הכאב הזה ברמה של 10, איפה הכאב הזה נמצא בראש, מה הנפח שלו, מה העצימות שלו, האם זה פולסים החוצה או פולסים פנימה, מה הקצב של הפולסים, האם יש מתח וכאב שמשפיע על העיניים או על הכבדות של העיניים. בעצם אני מייצרת איזושהי מפה של מה זה אומר 10. ואחרי שאני שומעת מה זה אומר 10 כאב, אני שואלת, אילו זה היה יורד ל9, מה היה ההבדל בין 10 ל9? בעצם אני מתחילה לייצר למוח איזושהי מפה שאני יכולה ממש להגדיר את הכאב אחרת. אותו דבר לגבי כאב רגשי. במידה אנחנו מרגישים עצבות, או כאב רגשי, מישהו פגע בנו כרגע, ואני אומרת, הכאב הזה הוא כאן, אני מרגישה את זה כל כך חוסם את הנשימה, תעוקת חזה שכזו בגלל שפגעו בי, אני שואלת מה גודל הכאב הזה, ועל מה הוא משפיע עליי, האם אני נמנעת עכשיו מלהיפגש מאותו אדם שפגע בי, האם הכאב הזה מצמצם את המבט שלי, האם אני משפילה מבט כשאני בכאב של 10, ואילו הכאב הזה היה יורד ל9, האם בעצם המבט שלי היה משוטט גם לצדדים ולא רק מרוכז בכאב הספציפי הזה, האם אני יכולה להכניס טיפה אוויר לתוך המועקה הזאת, ושוב אני אומרת לעצמי מצוין על ההגדרה וממשיכה הלאה, אילו אני מנמיכה את הכאב הרגשי ל8, איך זה יבוא לידי ביטוי בתחושה שלי? מה יקרה למחשבות שלי? האם תיכנס לי מחשבה שאני יכולה להתמודד עם זה? האם משהו בתעוקת חזה יפחת ואני ארגיש שיש לי קצת יותר הקלה? ושוב, מה יקרה אילו הכאב הרגשי ירד ל7? וככה בעצם אני מייצרת ממש מפת דרכים, כי בכל פעם שאני מתארת מה זה אומר כל דרגה של כאב רגשי, המוח מבצע ומתייחס לזה ממש כמו אל פקודה של רגש ברמה של 7. אז ב7 אני כבר אולי אפילו יותר מתמתחת, ויש לי יותר אוויר לנשום, ואני יכולה לחשוב איך אני יכולה לצאת מהמצב הזה, משהו שב10 וב9 בכלל לא הייתה לי פניות מחשבתית. ואז אני ממשיכה. ב7 יש לי יותר אוויר, התעוקת חזה מצטמצמת רק לגודל כף היד שלי, ולא כל המרחב הזה.
ואז שוב אני שואלת, מה יקרה אם זה ירד ל6? ב6 אני יכולה לומר, אני כבר יותר מרחיבה את הכתפיים, יש לי יותר אוויר, אני יכולה יותר לנשום, אני חושבת כבר על פתרונות. מה קורה לי תוך כדי שאני מגדירה מה זה 6? אני מרגישה כאב בעוצמה של 6, כי המוח מבצע את מה שהגדרתי. וכך אני ממשיכה, אם זה ירד ל5, איך אני ארגיש ב5 כאב רגשי? אז כבר הכאב מצטמצם לגודל של אגרוף, ויש לי יותר פניות מחשבתית על פתרונות ואיך לצאת מהמצב הזה. ושוב, מה יקרה אם הכאב הרגשי הזה היה יורד ל4? איך זה היה בא לידי ביטוי? שימו לב שגם אם אתם עושים את זה תוך כדי שאני מתארת, כבר אתם מרגישים הבדל בתחושה מ10 ל4, וככה עד לרמה שאני יכולה לחבות את הכאב הרגשי שאני חווה, כי הגדרתי למוח מה אומר כל שלב ושלב. זה היה ככה ממש ב5 דקות, טכניקה של הפחתת כאב רגשי במקרה הזה. אנחנו יכולים לעשות אותו דבר על כאב פיזי, על מנת שנוכל ברגע לשלוט על הכאב שלנו. אוקיי? מסמנים לי שזמני בזמן הזה עבר. וואו, איזו שיטה מדהימה, מאוד מאוד אהבתי. אנחנו בהחלט נשמח לשמוע עוד על זה בשלב השאלות. אז תודה רבה, אוריה. אנחנו ממשיכים להרצאה השנייה הערב לדוקטור ליה נאור. ליה היא קיבלה דוקטורט בחינוך באוניברסיטת חיפה, והיא מרצה באוניברסיטת חיפה ובאוניברסיטה העברית. היא תרפיסטית בטבע, עובדת סוציאלית וחוקרת טרנספורמציה חיובית. הקימה ומנהלת את המרכז לתרפיה בטבע דרכים לדעת, והקימה גם את מרחב מרפא, ישר אחרי 7 באוקטובר 23, שזה חוות רונית לשורדי המסיבות ברעים. והיא מרצה, כותבת ויועצת בתחום בארץ ובעולם. אני חייב לספר שאני מכיר את ליה כבר הרבה שנים, נפגשנו בכל מיני אירועים של המכון, לא כל כך יצא לנו לדבר, ואני מאוד שמח שהצלחתי להביא אותה לאירוע הזה. אז ליה תדבר על דרכים לדעת מהזהות למהות. בבקשה, הבמה שלך. תודה. אז פתחת עם אולי מי אני, ואנחנו ממש רגילים בעולם הזה להגיד מי אני, להגיד את השם שלנו, ואולי באמת איזה תואר יש לנו, ואיפה אנחנו גרים, כמה ילדים יש לנו, אבל מי אנחנו, והתחלנו עם זה במדיטציה, זה משהו הרבה יותר רחב והרבה יותר גדול. בשבטי אדמה, השלום שלהם זה לאן אתה שייך, ולא פלא שיש היום כל כך הרבה בדידות בעולם, כי בעצם מי אני לא קשור לטייטלים חיצוניים, אלא למשהו פנימי. כשהוא קשור רק לטייטלים חיצוניים, אז ברגע שהדבר הזה נלקח, אם אני מתגרש, או אני נעקר מביתי, או אם אני עוזב את הארץ, אז בעצם הזהות שלי הולכת איתי. יש איזה שבר מאוד גדול, אנחנו מכירים את זה מהשנתיים האחרונות, אבל אם אני באמת שייך לעולם הזה, ואם אני יודע שאני 70% מים ואני אדמה, ואני אבק כוכבים ואני עשוי מאותם מינרלים של כל דבר, והאני לא נגמר פה, אלא משהו רחב יותר, והוא קשור בעצם לאיזושהי מהות ייחודית שאיתה אני הגעתי לעולם. בהרבה מאוד קהילות ובהרבה מאוד שבטים ותרבויות עתיקות, ברגע שהילד היה מגיע לעולם היו שרים לו את השיר שלו שקשור למי הוא, או היו זקני השבט יושבים ומסתכלים מה האיכויות הייחודיות של אותו ילד, מזכירים לו את זה שוב ושוב, או נותנים לו שם, כמו מחבר בין העולמות, או הרואה למרחקים, או הטובה חוטים, ובעצם מגיל מאוד מאוד צעיר, הילד הזה היה הולך עם המהות כשם או כתפקיד שהקהילה זקוקה לה. מה קורה היום כשאנחנו עם הזהות ואין לנו תמיד קשר למהות? לפעמים צריך משבר,
והמשבר בהרבה מובנים זאת הזמנה, לפחות בטבע, כל משבר שיש בטבע זאת הזמנה לצמיחה ולגדילה. כשהזרע בוקע, זו הזמנה לגדילה. כשהקונחייה של הסרטן הוא לוחץ והוא צריך לגדול, אז הוא מתפרק. כשהזחל רוצה להפוך לפרפר, אז הוא בעצם מתפרק כזחל. זאת אומרת, הדבר הזה תמיד קשור במשבר. אצלנו בהתפתחות האנושית, המשבר הזה נקרא חניכה, ובכל תרבות בריאה היו את זקני השבט שהיו מלווים אותנו לתוך חניכה כדי להבין בדיוק מה המהות האמיתית, מה המתנה הגדולה ומה התפקיד שהוא בעל הרבה מאוד משמעות לקהילה. כשאין לנו היום את האלדרס או אין לנו את המפת דרכים הזאת למי אני במהות שלי ואיך אני מתחבר למתנות ולאיכויות הייחודיות שלי, אז אנחנו בודדים קודם כל מעצמנו, מהמהות, ממה שמחיה אותנו, וגם אנחנו לא תמיד מרגישים שיש משמעות לחיים שלנו. הרבה אנשים מגיעים אליי לקליניקה ואומרים אם אני אקום או לא אקום בבוקר, זה לא ממש ישנה לאף אחד. אז אנחנו פיתחנו בדרכים לדעת, תהליכי חניכה, ממש יוצאים אל הטבע, כי שם קצת יותר קשה להחזיק את הפרסונה ואת הזהות, ומהר מאוד הדברים האלה מתפרקים, כשיושבים סביב המדורה ביחד, או הולכים ביחד, בין אם זה בגשם ובין אם זה בחול, אז יש משהו שפוגש, משהו שיותר פנימי, יותר אותנטי, וזה לא משנה מאיזה רקע סוציו-אקונומי, או מה המצב המשפחתי שלי, שם אני יכול להתחבר באמת למה שבסיסי, ומה זה אומר להיות בן אנוש. תהליכי החניכה האלה, כמו המשברים, הם הדרך שלנו להיפתח ולגלות מה שיש מתחת לרובדים החיצוניים, ולהתחבר למקומות האלה. אז זה הזמן לשאול את עצמנו, אנחנו במשבר מאוד גדול, והמשבר הזה הוא גם הזדמנות. בתנ"ך לכיסא היולדת קוראים משבר, יוסף ירד למצרים לשבר את הרעב, כי שם זה מחסני התבואה, יש המון הזנה בתוך משבר ברגע שאנחנו קולטים אותו ככה. אז את דיברת על איך אנחנו יכולים להפחית את הכאב, זה גם state of mind, מה התפיסה שלי לגבי זה, ואם אני מבין שהמשבר מזמין אותי לגילוי, אז אני יכול לשאול מה הם באמת הערכים שלי, מה מקודש לי, מה טבעי לי, ומה משמח את ליבי. והתשובה לארבע השאלות האלה היא תמיד קשורה למהות של מי אני ברובד העמוק. תודה. תודה רבה לליה, שממש מצביעה לנו על המהות שלנו, מצביעה בעצם על התהליך שאנחנו צריכים לעבור, בעצם מהטראומה, להבין מי אני אל האושר. אז שוב תודה רבה, נחזור אלייך בשלב השאלות, ואז אנחנו מגיעים עכשיו לאליאב אברהם, שידבר לנו על האושר. אז אליאב הוא מרצה, יזם, סופר וחוקר אושר. הוא עבר תקופה של אתגרים משמעותיים שהשאירו עליו צלקות, אתם יכולים לראות את זה על גופו. יצא למסע של חקירה פנימית, בדיוק כמו שאנחנו ראינו בהרצאה הקודמת, היה משבר וזו הייתה הזדמנות בשבילו. אז הוא חקר את תחום האושר, הגיע לכל מיני מסקנות, פיתח שיטה פרקטית וכלילה לתרגול אושר ביום יום, ומה שהוא עושה היום הוא משתף את השיטה שהוא פיתח דרך ספר שהוא כתב, קורסים והרצאות, ואני מאוד שמח להביא אותו לפה, כדי שהוא יעשה אותנו הרבה יותר מאושרים את כולנו. אז אליה, בבקשה, הבמה שלך. אליה, אתה במיוט, אתה יכול לצאת ממיוט? סליחה, תודה לאלון על הארגון של הכנס הזה, תודה למרצות שהיו לפניי, מהקצת שהם דיברו החכמתי.
אני רוצה לדבר היום על עושר מזווית קצת שונה, יותר מהמזרח, פחות מהארץ. יהיה לי קצת הערות על העושר שמדברים עליו בארץ, וזה לא כדי לפגוע או להעליב במי שמדבר על עושר בארץ, אלא כדי שבאמת נוכל להיות מאושרים בשאיפה ל-24 שעות ביממה. מקווה שבחמש דקות שיש לי כאן תבינו שזה אפשרי. נתחיל בחשיבות ההגדרה. אני מקווה שאתם מסכימים איתי שכדי לפתור בעיה אנחנו צריכים להגדיר אותה בצורה הכי מדויקת שאפשר. אנחנו נוכל להגדיר אותה בצורה פחות מדויקת, ואז אנחנו נבזבז זמן, אנרגיה ומשאבים, ואנחנו לא נפתור באמת את הבעיה, ובעיקר נבזבז את אותם דברים שדיברנו עליהם. עכשיו, אחרי שאני חוקר ומנסה להבין מה ההגדרה הכי מדויקת למילה עושר כדי שאני בכלל יוכל להתחיל לפתח איזו שיטה, אני שומע על מורה רוחני, סדגור הוא קוראים לו, והוא נותן הגדרה שלדעתי הכי מדויקת למילה עושר, והוא פותר את הבעיה, והוא גורם לי להבין שזה הפתרון לבעיה, למצוא איך אני פותר את המחשבות, את הבעיה, והבעיה היא מחשבות שגורמות לנו סבל. והוא אומר ככה, עושר שווה נעימות במחשבה. ואז כל מה שאני מכיר עד היום למילה עושר, שזה שביעות רצון מהחיים, סיפוק, משמעות, מה שיגרום לנו עושר ומערכות יחסים, הכל נכנס תחת אותה הגדרה. ודיברתי קודם על זה שאני אדבר על מומחים בארץ שמדברים על עושר, אז הנה זה השלב. בארץ יש נטייה לדבר על התמודדות עם רגשות שליליים. עכשיו, אני לא חושב שהתמודדות עם רגשות שליליים, לשם צריך להיות הפוקוס שלנו, כמובן שצריך להתמודד עם רגשות שליליים, אבל אני לא חושב שלשם צריך להיות מכוון הפוקוס שלנו. המטרה שלי, דרך כל השיטה שלי, היא פעולת מנע. אני לא רוצה להתמודד עם רגשות, אני רוצה למנוע אותם מלכתחילה. ובשביל זה אני חוקר וחוקר וחוקר, ומגיע לשתי דברים חשובים. אחד, זה השפעה פנימית שיש לנו על העושר שלנו, שחלקה אנחנו צוברים במהלך החיים, וחלקה עוד לפני שהתחלנו בכלל לדבר, לפני שבכלל היו לנו מילים, לפני שבכלל יש לנו דפוסי התנהגות, יש לנו את המוח הקדום. והמוח הקדום הזה, יש לו תכונה אחת שהיא מזיקה לעושר שלנו, שהוא מחפש שלילי. פעם זה היה לחפש סכנות שעלולות לפגוע בנו בחיים שלנו, והיום אותה תכונה, אותו דפוס גורם לנו לחפש דברים שליליים. ואני מוצא שיש גם השפעות חיצוניות, שאת רובם אני מאמין אתם מכירים, כי אתם גרים במדינת ישראל ויש פה לא מעט אתגרים. ההשפעות החיצוניות הן תקשורת ומפרסמים למיניהם. תקשורת, יש מושג שנקרא אם זה מדמם זה מוביל. התקשורת בעצם, המטרה שלה היא, אני מקווה שאני לא מחדש לכם, היא להביא כמה שיותר צופים. כמה שיותר צופים אומר כמה שיותר כסף, וזאת המטרה העיקרית שלהם. עכשיו לא מעניין אותם אם אותם תכנים יגרמו לכם עושר או יגרמו לכם סבל. אם הם יכלו תכנים שיגרמו לכם עושר, אם הם יכלו להביא תכנים שיגרמו לכם עושר ועדיין לעשות על זה כסף, הם היו עושים. הבעיה שהם גילו שזה לא מה שמושך אותנו למסך. מה שמושך אותנו למסך, כמו שאמרתי קודם, אם זה מדמם, זה מוביל. חדשות שהן מצערות, חדשות שהן נקרא להן אטרקטיביות, הן חדשות שאנחנו שומעים בהן על צער, שומעים בהן על כאב. אני מפתח שיטה, והשיטה הזאת מחולקת לכמה רבדים, אבל אני אדבר פה על ממש בקצרה כי אין לי כל כך זמן. אני מחלק את זה לתרגילים, מילים ומחשבות. ארסנלים שיהיו לנו של תרגילים, מילים ומחשבות. בארסנל התרגילים אני אתן דוגמה שהיא מבחינתי הכי חשובה לעושר שלנו, והתרגיל הוא הכרת תודה. הכרת תודה גורמת לנו גם להתגבר על הטיות קוגניטיביות שגורמים לנו, אם זה להכליל, להשמיט, לעוות, הטיית אישוש, כל מיני הטיות שיש לנו במוח, גורמת לנו להתגבר עליהם, להתרכז בכאן ועכשיו ועל מה אנחנו כן יכולים להודות. בארסנל של המילים, אני אתן דוגמה שחשובה לפחות לי,
במקום לומר אני לא יכול, כדאי לנו לומר אני עדיין לא יודע איך. ברגע שהוספנו עדיין לתוך המשפט, אני עדיין לא יודע איך, המילה עדיין נותנת לנו תקווה שעכשיו המצב הוא כזה והוא עשוי להשתנות, ומחשבות, העבר מלמד אותי, לא חלילה מנהל אותי. גורם סבל עיקרי זה העבר שלנו, ואם אנחנו ניקח ממנו שיעורים, הוא יגרום לנו להווה ועתיד טובים יותר. תודה רבה. תודה רבה לאליאב. עושה רושם שהזמן היה קצר עבורך. כן. בהחלט אנחנו נרחיב בשלב של השאלות. אז אנחנו עוברים לקטע של השאלות. לכל אחד מהמשתתפים תהיינה 10 דקות לשאלות, לפי הסדר. אנחנו מתחילים עם אוריה בק. אז באמת דיברת על השיטה שלך להפחתת רגשות וכאב במהירות. דיברת על שיטה בעצם, ואני כפיזיקאי מאוד אוהב את הרעיון של לתת מספרים לרגשות, וככה לאט לאט לסובב את הכפתור ולעמעם את הרגשות הכואבים האלה. קודם כל, שאלה טכנית קצרה, דיברת על שיטת EMP, מה ראשי תיבות של זה? זאת השיטה או ש... לא, מה שבעצם הנחיתי כרגע זה היפנוזה עצמית, שלא אני המצאתי, טכניקת הדימר בהיפנוזה עצמית, של איך אנחנו בעצם מגדירים רגש או כאב פיזי, ואנחנו בעצם מורידים אותו בסקאלה, או שאנחנו יכולים לעשות ההפך, להעלות את רמת האושר. אם ניקח רגע את הנושאים שבעצם כולנו מדברים עליהם, איך להוריד כאב, איך להעלות את השמחה הפנימית, או ביטחון עצמי, או אושר, הרי בסופו של דבר זה הגדרות סובייקטיביות, נכון אליאב? אתה מסכים איתי? הגדרות סובייקטיביות למהו כאב, מהו אושר, מהו עצב, ואנחנו בעצם יכולים לייצר למוח את הסולם ההגדרתי הזה, ולהתחיל לנתב את התחושות. זה שונה מהשיטה שפיתחתי שנקראת TMP, ש-EMP זה Eye Movement Programming, שזה תואם EMDR, אבל שונה בכמה אופנים, גם במהירות הטיפולית וגם בעוצמה של זה, שהרבה פעמים אנחנו יכולים להוריד חיבור רגשי מטראומה בכמה דקות. יש צוות מחקר שאיתי, 2 דוקטוריות למדעי המוח ורופא נוירוכירורג, שגם למדו אצלי את השיטה, ואחת מהם גם למדה את ה-EMDR ועוד שיטות לטיפול בתנועות עיניים, ומצאו את ה-EMP כמדויק ועובד מאוד מהר. ושם באמת אני עובדת המון ומתנדבת עם המון חיילים ונפגעי טראומה, והשיפור הוא מהיר ועוצמתי. וזה השנה אני מקווה מאוד לתקף אקדמית, על מנת שהשיטה הזאת תקבל את ההכרה המגיעה לה. זה מבחינת ה-EMP. מבחינת ההיפנוזה עצמית, אם יש שאלות, אני אשמח. כן, אולי בהמשך. אז קודם כל תודה, באמת מקסים מעניין. באמת ענית לי בעצם על שאלה אחת שרציתי לשאול, זה האם הדבר הזה כבר נוסה, ואני מבין שהשיטה בעצם עובדת, בעצם 2 השיטות שאת מדברת עליהן. נכון, נכון. ה-EMP כבר קיים עשור, זה נוסע על אלפי אנשים, והמטרה היא כמובן לתקף את זה אקדמית עם כל השאלונים. התחלנו מחקר עם דוקטור תמר קציר שאתה מכיר, כן. לפני כשנה עם קשת של EEG, לבדוק את הפעילות המוחית כשאדם מציף טראומה ומה קורה אחרי טיפול. ראינו שינויים מובהקים ב-EEG, ובפגישה עם פרופסור משה בר מאוניברסיטת בר אילן, הוא אמר שהמחקר הזה לא מספיק תקין מבחינת אקדמיה, כי צריך קבוצת ביקורת, ויכול להיות שהטונציה מרגיעה ולאו דווקא השיטה, אז נצטרך לחזור ולתקף את זה בצורה המוכרת, עם שאלונים לפני, אחרי ואחרי 3 חודשים, וקבוצת ביקורת. אז נתחיל את המחקר מחדש. זה בהקשר ל-EMP, אבל זה עושה נפלאות. כן, זה מקסים באמת שאפשר באמת למדוד את הדברים האלה במחקר מדעי, למדוד רגשות ולמדוד את השיפור. באמת כל הכבוד על העבודה הברוכה הזאת. האם לדעתך את חושבת שבהמשך יהיה אפשר לפתח, את מדברת פה על איזשהו דימר שהוא דמיוני כזה או וירטואלי, האם יהיה אפשר לפתח משהו כזה, מכשיר שיעשה את זה?
את הדימר. שאלה מעניינת, מאחר ורגשות זה דבר כל כך סובייקטיבי, אז גם אם יהיה מכשיר כזה, אדם יצטרך בעצם להגדיר מה זה אומר, הרגש הזה מול המכשיר. הדבר היפה בדימר, בהיפנוזה עצמית, שברגע שהגדרנו פעם אחת, אנחנו יכולים להשתמש עם אותם הגדרות בכל פעם שנרצה. אז אם בפעם הראשונה אנחנו מגדירים כל דרגה עם הרגש שלה או עם העוצמה שלה, אנחנו בפעם הבאה שהמוח כבר יהיה מיומן, אנחנו נוכל להוריד רגש או כאב פיזי מ-10 ל-5 ומ-5 ל-0. כי כבר אנחנו יודעים מה זה אומר תחושה ברמה של 5, וגם מה זה אומר 0 תחושה או 0 כאב. ואז בעצם אנחנו כל הזמן יכולים לאמן את המוח להגיב במהירות לבקשות שלנו או להגדרות שלנו. אוקיי? לדוגמה, אנחנו יודעים מה זה כאב ראש, או מה זה עצב, כששמענו משהו קשה או כואב, ואנחנו גם יודעים איך אנחנו מרגישים כשאנחנו בטוב. וברגע שאנחנו מגדירים למוח מה זה אומר טוב, או מה זה אומר כאב ראש או 0 כאב ראש, אנחנו בעצם מייצרים איזושהי מפה שקודם לכן בכלל לא הגדרנו. הרי בדרך כלל כשלאדם כואב הראש, אז הוא אומר כואב לי הראש. הוא לא מתאר ברזולוציות מה זה אומר הכאב ראש הזה, או עצוב לי. אף אדם לא מגדיר מה זה אומר ברזולוציות עצוב לי. ופה אנחנו ממש מכניסים למוח, שהוא מעין מחשב על, את ההגדרות, מה זה אומר עצוב, איך זה בא לידי ביטוי, כדי שאני אוכל לשחק עם ההגדרות האלה. אני בעצם אומרת, אם נתאר את זה בצורה מטאפורית, בואו נהיה הדי-ג'יי של המוח. בואו נעלה רגשות חיוביים ונוריד רגשות שליליים. הרי אם הכל זה רק בהגדרה שלנו, אז למה לא? הרי אנחנו יודעים שגם אנחנו נהיה בעייפות שיא. ברגע שיגידו לנו שיש איזשהו, לא יודעת, פרס של $1,000,000 שמחכה לנו במרחק של 10 דקות ריצה, ואנחנו נקבל את הפרס הזה רק אם נרוץ עכשיו. מה יקרה לאדם שהוא בחוסר אונים מוחלט מבחינת כוחות? הוא מיד ימצא את הכוחות לרוץ ולקבל את הפרס הזה. אני טועה? מישהו לא ירוץ אם הוא במותשות? כן, את צודקת, אבל אולי בואו נתקדם. אני כן. אציין שגם אני נותן את הדוגמה הזאת הרבה פעמים לכוח התודעה, אבל אני מציין, נניח, אם אחד הילדים שלנו מתקשר ואומר שהוא צריך את העזרה שלנו, נכון. אז פתאום משום מה, גם אם אנחנו מותשים ואין לנו כוח לזוז מהכורסה, פתאום יש לנו כוחות על. מסכימה שזו אז דוגמה מהותית יותר. כן. אוקיי, אני מעוניין להתקדם ולהזמין את שני המשתתפים האחרים לשאול שאלות אם יש להם. ליה וליאב, יש לכם שאלות לאוריה? לי אין, תודה. אוי, זה הוציא אותי. ליה, את בפנים, שומעים אותך? יש לך שאלות אולי לאוריה? לא, לשיטה המדהימה שהיא פיתחה? לא, זה לא אוקיי. פיתחתי את ההיפנוזה ממש העצמית. ברור. רגע, בעצם את הדימר את פיתחת, לא? זה מה לא, שאמרת. לא, את ה-EMP את פיתחתי. ה-EMP. אוקיי, סליחה. נכון? את הדימר לא פיתחתי, זה משהו די ידוע, סולם של רגשות, רק ההגדרה והשימוש של זה בשיטת הדימר, זה גם אני לא פיתחתי, אני פשוט מעבירה את המידע הזה הלאה. כן, אז גם כל הכבוד על הצניעות. זה אולי המקום קצת לספר דברים מאחורי הקלעים. בעיקרון אני מזמין אנשים לתוכנית הזאת באופן אקראי, מי שאני מכיר, הוא מקבל המלצות וכולי, ובאמת קיבלתי על אוריה המלצה מדוקטור תמר קציר. ואז גילינו שבעצם אוריה גם נותנת הרצאה בכנס כנס של פרויקט 555, כנס טראומה שהתקיים בשישי בפברואר. אז אולי את רוצה לומר לצופים כמה מילים על הכנס הזה ועל מה תדברי בכנס הזה? אוקיי, אז בעיקרון חשבתי לדבר שם גם על היפנוזה עצמית, אבל בצורה הרבה יותר עמוקה והרבה יותר מפותחת, אבל עכשיו שאני מבינה שיש יותר צורך לדבר על טראומות ואיך לצאת מטראומות, אז יכול להיות שזה עוד ישתנה. הכנס יהיה ב6.2, אני עוד אתייעץ עם דוקטור אלי יהלום,
אבל כבר אפשר לומר כמה טיפים לשינוי מהיר בתחושה שלנו שמשתמש בעבודה עם תנועות עיניים, שיותר קשור ל-EMP. אנחנו יכולים לשים לב שברגע שאנחנו עצובים, המבט שלנו פונה כלפי מטה, כי אנחנו מתחברים לעולם הרגש, וכשאנחנו מביטים כלפי מעלה, אנחנו או נזכרים באירועי העבר, או מייצרים תמונות. אז הרבה פעמים כשאנחנו רוצים כבר להרגיש יותר טוב, אנחנו יכולים לעשות, כמו שאומרים בארצות הברית, chin up, להרים את מנח הראש לגובה העיניים או כלפי מעלה. זה במיידי משנה לנו את התחושה השלילית שאנחנו נמצאים בה. אז כמו שאתם כבר שמים לב, אני מאוד בעד הקיצורי דרך במצבים שאנחנו רוצים לשלוט ברגשות שלנו. כמובן שיש עוד עומק מאוד רחב כשאדם נמצא מולי בקליניקה, ואיך אנחנו יכולים בעצם להבין מה נכון לאדם להרגיש בכל מצב נתון. לא תמיד נכון לנו להוריד את הכאב הרגשי לאפס, ולא תמיד נכון לנו להוריד כאב לאפס, גם כאב פיזיולוגי, כי זה שומר עלינו, זה מגן עלינו ועוד. אז אוקיי, אז תודה רבה לאוריה, באמת מרתק וגם מלמד. אני חושב בעצם שקיבלנו פה כלי, אנחנו יכולים בעצמנו להגדיר לעצמנו את הכאב שלנו, הכאב הפיזי או הרגשי בדרגות של 10, ולרדת ולהגדיר ולראות מה קורה באירועים אחרים. ואז פשוט, כמו שאוריה אמרה, לקחת את הכפתור, לסובב אותו, לעמעם את הכאב ולהרגיש טוב יותר. אז באמת נפלא, כל הכבוד. אנחנו ממשיכים למרצה השנייה של היום, לדוקטור ליה נאור, לשלב השאלות. בעצם דיברת פה על דרכים לדעת מעבר מהזהות למהות. את יכולה אולי לפרט יותר מהי המהות שלנו באמת? אז אני חושבת שהתשובה לזה זה השאלות שהשארתי. זה קשור לטבע שלנו, זה הדבר שהוא הוא האיכויות שלנו, הוא מחיה אותנו, הוא הייחוד שלנו, הנשמה. זה מסע לגלות כל אחד מה המהות שלו. אז את בעצם אומרת שכל אחד יש לו מהות אחרת? נכון. והאם אין לנו משהו שהוא מחבר את כולנו, מהות אחת? בגדול כל אחד ייחודי, וכל אחד יש לו תפקיד, וכל אחד מביא איתו איכויות אחרות. לבריאות. לכן מערכת החינוך היום, שהיא בעצם מלמדת אותו דבר את כולם, ואנשים נמדדים בציונים, וזה מדד להצלחה, ממש לא עוזר לפרט לפתח את עצמו ולהבין את הייחוד שלו. האלדרס בשבטים היו יושבים מתחת לעץ כל היום, חושבים שהם לא עושים כלום והם רק שותים קפה, אבל מה שהם עושים זה שהם מתבוננים בילדים, ורואים באופן טבעי מי יודע לטפס גבוה, ומי יודע לקלוע, ומי צייד יותר טוב, ובעצם הרעיון הוא לפתח אצל כל אחד את האיכויות שהן טבעיות לו, ולא לנסות להוציא פס ייצור של משהו שהוא דומה. אז מכיוון שאין לנו כרגע את מי שיזהה את האיכויות האלה, זה על ההורים לעשות את זה, ואם לא, זה באמת מסע חיים, להבין מה באמת טבעי לי ומה מחיה אותי ומה מקודש לי ומה הערכים שלי. זה בסופו של דבר דבר שהוא הופך אותנו למי שאנחנו. נפלא. אני כפיזיקאי רואה בעצם את מה שאתה מדברת עליו, רואה את זה דרך הפיזיקה. אז בעצם האור הלבן, שהוא בעצם מכיל את כולנו, כשהוא עובר דרך מנסרה הוא נשבר לצבעים, אז בעצם לכל אחד מאיתנו יש לו את המתנה שלו לתת ליקום, את הייחודיות שלו, כמו שדיברת, או את הצבע שלו. רואים את זה גם למשל בתדר הרזוננס, תדר התעודה, שכל חומר הוא בעצם רוטט בתדר אחר, אז כל אחד באמת יש לו את הייחודיות שלו, את השונות שלו מאחרים.
אז באמת יפה מאוד. רציתי לשאול פעם, דיברנו פה בעצם אני חושב שאת דיברת, או שמישהו אחר הזכיר שמשבר זה הזדמנות. האם גם את עברת איזשהו משבר שהוביל אותך לרוחניות? אין אדם שלא עבר משבר. אנחנו גם יודעים היום שאין אדם שלא עובר טראומה, זה חלק מהחיים. אני חושבת שהדוגמאות שהבאתי הראו שבעצם המשבר זה הדרך להתפתח כל פעם. וזאת שאלה מאוד טובה, כי בעצם מה שהמשבר עושה, הוא בעצם כל פעם מפרק את אני אגיד את הפסאדה, או את החיצוניות, או את החומות שאנחנו, את ההגנות שאנחנו שמים סביבנו, ובאיזשהו אופן ניתן דרך המשבר להרגיש את האחדות שיש, או להרגיש את החיבור, או את הקשר לרחב יותר. זאת ההזמנה בעצם. אבל אין אדם שאין לו משברים, אם דרך המשבר היה החיבור שלי לרוחניות, אולי, אני חושבת שתמיד היה, אני חושבת שהילדים, המחקר היום מראה שילדים באופן מאוד טבעי, הם מדברים עם החיות, הם מדברים עם שלוליות מים ועם טיפות גשם, והם בעצם מתייחסים לעולם כאילו הכל חי והכל מחובר, זה בא באופן טבעי, זה חלק אינהרנטי בתוכנו, החלק הרוחני, שלא תמיד מקבל הערכה ומקום, אבל זה בהחלט חלק מאוד חשוב ממי שאנחנו. אנחנו גם גוף, גם נפש, גם רוח, לכן הגישה היום בבריאות הנפש, בטח בעבודה עם טראומה, יודעת להגיד שכמו שהטראומה נוגעת לרב-ממדיות של האדם, כך גם ההחלמה צריכה לגעת ברבדים השונים האלה, והרבה מאוד מחקרים מראים עד כמה הרוחניות היא עוגן, ויש בה חשיבות. אנחנו ראינו את זה המון במרחב מרפא, כשהשורדים הגיעו מתוך משבר אמון מאוד גדול, ויחסים מסוכסכים עם האמונות שלהם, ועם עקרונות, ועם אלוהים, והיה שם מצד אחד קושי מאוד גדול, ומצד שני תחושה של שמירה מלמעלה, ואיך יכול להיות שדווקא אני שרדתי את הדבר הזה, ודברים שאי אפשר להסביר במדע, ושם הרוח יכולה לתת תשובות, או החיבור לגדול מאיתנו, ולתפיסה רחבה יותר על מי אנחנו ועל החיים, וזה גם קשור למהות, שיכולה לראות באופן הרבה יותר רחב, לא רק את הסיפור הפרסונלי שלי, אלא מה התפקיד שלי פה, מה באתי לעשות, מה השירות שלי, איפה הנתינה שלי כאן. כן, יפה מאוד. אולי זה המקום להגיד בעצם אני חושב שבסינית המילה משבר והזדמנות זה בעצם אותה מילה. נכון. אז אני מזמין עכשיו את ליאב ואוריה לשאול שאלות, אם יש להם, לשאול שאלות את ליה. לי אין, תודה. אוריה, גם לי אין, יש... פשוט מרתק, וזה באמת עונה על כל כך הרבה היבטים רוחניים שכולנו בסופו של דבר מגיעים אליהם, אם זה בזמן משבר או בזמן התבוננות עמוקה. והזכיר לי מה שאמרת, את המשפט של רבי נחמן, לכל רואה ורואה יש ניגון משלו. ואת כל העמקות הזאת שבאמת לכל אחד יש פה תפקיד ויש לו מהות אחרת, אז אין לי שאלה, רק הקשבה אקטיבית. ותודה. כן. בדרך כלל מה שקורה בשלב השאלות, אז הרבה פעמים נוצרים קשרים בין האנשים, וכאילו באמת, כמו שאמרתי, לא הזמנתי אתכם לדבר על נושא מסוים, אלא די באופן אקראי, אבל זה באמת מדהים שהדברים התחברו בצורה כל כך יפה. אז אם אין לכם שאלות, אני אשאל עוד שאלה אולי אחרונה, אני מקווה שתוכלי לענות בשתי דקות. כמובן, עם ישראל עבר פה טראומה מאוד קשה בשביעי באוקטובר, אז היה לנו משבר מאוד גדול. איפה את רואה פה את ההזדמנות במשבר הזה לעם ישראל? איפה לא?
כוחות הנפש, הפרויקטים שקמו, האנשים, פתאום קם אדם ומחליט ללכת, והעם, איזה עשרות, אין סוף פרויקטים, אין סוף אור, כוחות נפש. חזרתי עכשיו מריטריטים על אלמנות צה"ל, כוחות על. העם הזה הוא עלה על גדותיו בחמלה, בנתינה, באחדות, ביכולת ליצור מענים, ברצון, באחריות החברתית שלנו אחד אל השני, בערבות ההדדית. איפה לא, באמת, אני חושבת שבלי סוף ראינו איך העם הזה קם לעזור אחד לשני בכל רגע נתון, מהצווים של החיילים ועד הצווים שלנו, המטפלים, בריאות הנפש בכלל, מי שהכין את האוכל ומי שעשה הסעות ומי שטיפל, כולנו היינו בסירה אחת בלראות את האחר, ועדיין בתוך המצב הזה, זאת הגדולה שלנו. אני רואה פה תקומה שבאמת מעוררת השראה. כן, בהחלט. אני חושב גם שאולי אנחנו כרגע עדיין לא רואים את זה, אבל אני מניח שבתקופה הקרובה, בחודשים או השנים הבאות, אנחנו נראה שבאופן כללי המצב ישתפר. אפשר לומר שהמצב ישתפר יחסית מה שקרה בסוריה, נקווה שגם באיראן, ובאופן כללי יהיו פה פחות חיכוכים ויותר שלום. אז תודה רבה לליה. ואחרי הטרנספורמציה הזאת מהטראומות וההתפתחות, אנחנו מגיעים לאושר, לאליאב. ואליאב, היה לי הרושם שהזמן היה קצר מדי בשבילך, והיית שמח אולי לדבר עוד קצת, אז אולי במקום שאני אתחיל בשאלות, אני אתן לך אולי לדבר כמה דקות, אם אתה רוצה לספר קצת יותר על השיטות או השיטה שפיתחת. כן, אז כמה מקורי שאני אקרא לשיטה שלי בשם של השם שלי. לשיטה שלי קראתי בשם אליהו, והיא הולכת ככה, אני אסביר ממש ככה א', זה הארסנלים שדיברנו עליהם. אני חושב שכל בן אדם במודע או לא במודע צריך שיהיה לו את הארסנלים האלה, עדיף במודע שהוא ככה יוכל להוסיף אליהם עוד במהלך החיים, ממני או מאחרים שבתחום העושר, שלארסנלים האלה הוא יוסיף תרגילים, מילים ומחשבות, וכל זה על מנת, דיברו פה על רגשות, על להתמודד עם רגשות, על זה, אני לא חולק עליהם, אני חושב שזה צריך להיות רק המוצא האחרון. אחרי שאנחנו מתנהלים נכון עם המחשבות, עם המחשבות שלנו, אז, ועושים את זה במתמידים, וזה הופך להיות דפוסי התנהגות חדשים שלנו, אני חושב שרגשות שליליים זה משהו שהוא קצת מתרחק מאיתנו. אני יכול להעיד לפחות על עצמי שהרגש השלילי האחרון שלי, אני לא זוכר מתי הוא היה, וגם אם יש, אז הוא די מהר כבר איננו. והשני זה, אמרנו א', זה ארסנלים, ל' זה למה כדאי. ניטשה אמר, מי שיש לו למה שלמענו יחיה יוכל לשאת כמעט כל איך. בהרצאה שלי ובקורס שלי אני מדבר כבר בתחילת הקורס, כבר בתחילת ההרצאה, אני מדבר על למה כדאי לנו בכלל להיות מאושרים. אני מדבר על 10 יתרונות, חלקכם מכיר, אריכות ימים, בריאות, יצירתיות, שזה מבוסס מחקר. יש, ההספק שלנו גדל כשאנחנו מאושרים, אנחנו באמת נהנים מאותם הנאות שעד היום נהנינו בהם, כי אנחנו יכולים להיות בכאן ועכשיו ובאמת ליהנות מהם. וזה בעצם היתרונות האלה שמול העיניים שלנו, הם גורמים לנו, כמו שאמר ניטשה, יכולים לשאת כמעט כל איך, הם גורמים לנו בעצם, הם דוחפים אותנו בעצם לחקור, ללמוד על עושר. זה היה למד. י' זה יכולת גישה והחלפה, שזה התחלנו ונסיים את הכנס הזה עם מדיטציה. יכולת גישה והחלפה זה בעצם היכולת לבסט את אותם מחשבות, או את אותם תרגילים, מילים שיש לנו בצורה הכי יעילה, כי אם אין לנו את היכולת לתמרן, להשתמש יותר נכון עם המוח שלנו, אז בעצם כל מה שאני אכניס לאותם ארסנלים לא שווה באמת משהו, כי ברגע נתון שאני אצטרך איזה תרגיל, איזה מילה או איזה מחשבה, אני אשכח בכלל שיש לי אותם, והתרגיל הכי יעיל הוא מדיטציה. אליאב, תוכל בבקשה לקצר כדי שיהיה זמן לשאלות, אוקיי? כן,
כן? תודה. יכולת גישה והחלפה, והשתי מחשבות השניות, שתי המילים האחרונות, זה אפשר גם לא למצוא, גם אני שאני מתעסק בתחום העושר, גם אני לפעמים לא מוצא, אבל יודע שיש. המילה האחרונה זה ב', בטוח שיש, אולי לא אצלי, אולי עדיין לא אצלי בארסנלים, זה נותן לי תקווה בסוף, ואני כן מוצא תרגיל מילה ומחשבה. אוקיי, באמת יפה מאוד זה שאתה מצליח לחבר את השם שלך לשיטה, זה באמת נפלא ונהדר. אם תוכל, אבל ממש בקצרה, אנחנו רואים צלקת עליך שהיא מספרת סיפור חיים ובעצם מה שהוביל אותך לדרך הזאת. תוכל ממש בקצרה לפרט על הדבר הזה? ממש בקצרה ולפרט זה לא כל כך הולך, אבל אני אנסה. כן, בגיל 15 התחלתי לשנוא את איך שהאף שלי נראה. התחלתי לברר על ניתוחי אף, לא היה לי תקציב לניתוחי אף, הייתי במוד אחר, בזבזתי את הכסף על דברים אחרים. במקביל הגעתי לפנימייה ששם מדריכה צחקה לי על האף, זה גרם לי למועקה די רצינית, ואז בצעד טיפשי מאוד החלטתי, אתם יושבים נכון? אתם יושבים? ואז בצעד טיפשי מאוד החלטתי לעשות ניתוח אף לעצמי, ממש ככה. שתיתי אלכוהול, הסקתי חומר הרדמה, השארתי מכתב פרידה, בלי כוונה אובדנית כמובן, אבל השארתי מכתב פרידה שאם משהו ישתבש, יהיה כמה מילים אחרונות ממני, ועשיתי ניתוח אף לעצמי. זה השתבש לגמרי, הנזק היה הרבה יותר גדול מהאף הקודם שהיה לי. זהו, ואז שסידרו לי את הזה, לקחו לי אור מפה ועשו לי השתלה, לקחו לי אור מהמצח, שמו לי פה והשאירו לי צלקת ככה שאני אזכור את מה שעשיתי, שכמובן היום אני לומד מזה, היום זה כבר לא נהפוך פה, היום זה אחד מהשיעורים הכי גדולים שאני סוחב איתי לכל פעם שאני מסתכל במראה. מדהים, באמת סיפור חיים מרתק. ליה דיברה קודם בעצם על ייחודיות של כל אחד, אז אחד הדברים היפים שאנחנו לומדים, שהאתגרים שעמדו בפנינו והתגברנו עליהם, אחר כך הם בעצם, אפשר להשתמש בהם בשביל ללמד אחרים. ובעצם זה מה שאתה עושה, היית באמת במצב של דכדוך או דיכאון מאוד חזק, והצלחת לצאת מזה ולהגיע לאושר, ובעצם זה מה שאתה מלמד. האם אתה, כן, יש פתגם אומר walk the talk, האם אתה באמת מאושר היום? כן, כן, וכמו שאמרתי בהתחלה, גם לי יש רגעים, גם לי יש דפוסים שהפכו לאוטומטיים במהלך החיים, שדי מאתגר להתנתק מהם לגמרי, אבל גם לי יש רגעים כאלה, אבל אני מאמין שלעומת בני אדם אחרים, לי הרבה יותר פשוט וקל לחזור להיות מאושר, כי עוד פעם, יש לי את הארסנלים, יש לי את המדיטציה שאני מתרגל כל יום, פעמיים ביום, אז לי הרבה יותר קל לחזור להיות מאושר. נפלא, באמת כל הכבוד. בואו נפתח עכשיו את הסשן הזה לשאלות מהמשתתפות האחרות. אוריה וליה, יש לכם שאלות לאליאב? לא. אין שאלות. יש פתגם שאומר שלכל כלל יש יוצא מהכלל, בדרך כלל תמיד המשתתפים האחרים יש להם איזשהם שאלות, היום אנחנו בדממת אלחוט מוחלטת מהבחינה של השאלות, אז בעצם בזמן הקצר שנשאר לנו, אולי אתה רוצה לתת למשתתפים איזה עצה אחת או שניים להגביר את האושר שלהם? כן, אני אגיד את זה, זה אומנם סיפור ואני אעשה את זה קצר. כולנו מכירים את סיפור הבריאה על התפוח והאישה וזה, אבל מה שאני לקחתי מהסיפור הזה, וזה מבחינתי הכי חשוב לאושר שלנו, הכי חשוב לאושר שלנו, זה הלקיחת אחריות. בסיפור שם מסופר שהאישה והגבר והאישה אכלו מעץ הדעת, וכשאלוהים בא לאדם ואמר לו, למה אכלת מהתפוח? למה אכלת מעץ הדעת? אז הוא אומר, האישה אשר שמת עמדי, פיתתה אותי ואכלתי. ואני חושב שהסיפור הזה יכול להביא לנו מסר מאוד מאוד חשוב, שבעצם החטא הראשון והכי חשוב שאנחנו יכולים לעשות, בעיקר בשביל בהקבלה לאושר שלנו, זה לא לקחת אחריות.
אם אנחנו מנסים להאשים תמיד, אם אנחנו במיקור שליטה חיצוני, הסיכוי שלנו להיות מאושרים הוא קלוש, כי את הדברים שאנחנו צריכים לפתור, אנחנו נפיל על בני אדם אחרים, ובני אדם אחרים לפתור את הבעיות שלהם ואת הדברים שהם עושים וגורמים לנו סבל, כנראה לא נצליח אף פעם, כי יש כאלה אין סוף בני אדם שכביכול אשמים בבעיות שלנו. זה הדבר הראשון, שזה אחריות. הדבר השני זה כנות מול עצמנו. אני חושב שאם אין לנו את הכנות מול עצמנו, שאנחנו שואלים את עצמנו שאלות כמו למה אני רוצה דבר מסוים או למה עשיתי דבר מסוים, אם אין לנו את הכנות הזאת, אז הסיכוי שנכיר את עצמנו באמת גם הופך לקלוש, כי אנחנו מטפלים בבעיות, כמו שאמרנו בהקבלה של ההגדרה שחשוב שנגדיר את הבעיות שלנו, גם כנות עושה את אותו דבר. אם אנחנו כנים מול עצמנו, אנחנו יכולים לפתור את הדברים באמת מהשורש, ולא ללכת סחור סחור ולבזבז על זה חיים שלמים בלפתור בעיות שהן לא באמת בעיות. זה השתי הדברים העיקריים. אם יש לך עוד שאלה, סליחה, זה הכי חשוב, והכרת תודה. הכרת תודה, דיברתי על זה קודם, אני חושב שזה משהו שכדאי לדבר עליו שוב. הכרת תודה זה אחד מהדברים הכי חשובים לאושר שלנו, הכי חשובים. אם אנחנו לא מכירים תודה על הקיים, אז צר לי לאכזב אתכם, גם כשהחלומות שלכם יתגשמו, אתם לא תהיו מאושרים, כי גם אז אתם לא תעריכו את מה שיש לכם, וזה בסדר לחלום, כל עוד הנוכחי בחיינו מוערך ואנחנו יודעים להודות עליו. סיימתי. אוקיי, אז באמת תודה רבה, עצות נהדרות, גם הכרת תודה, גם לקיחת אחריות. ומה הדבר השלישי? אני הספקתי לשכוח, מה היה הדבר השלישי? אחריות, כנות והכרת תודה. כנות, נכון, כנות, בהחלט חשוב מאוד. אוקיי, אז תודה רבה לכל המרצים. אנחנו עוד עדיין לא נפרדים, אנחנו נעשה מדיטציה קצרה, ואני אעביר אותה על סמך מה שנעשה פה היום. אז אני אבקש מכולכם לקחת נשימה עמוקה מהאף, ולהוציא את האוויר לאט לאט מהפה. ועכשיו אני אבקש מכם להיזכר באתגרים הכי קשים שהיו לכם בחיים, בטראומות שהיו לכם, ואולי להיזכר גם בדברים שהכי מסבים לכם כאב היום. לקחת נשימה עמוקה מהאף, לעצור זמן ארוך ככל האפשר, ולהיזכר באמת במה שעושה לנו כאב נפשי, אולי משהו שכואב לנו פיזי, וכשנגמר האוויר להוציא אותו לאט לאט. וכעת עם הנשימה הבאה שאנחנו מכניסים אוויר, אנחנו לוקחים דימר, מסובבים את הכאב ומורידים אותו בהדרגה, כמו ששמענו, מ-10 ל-9 ל-8 ל-7, ממשיכים, עד שאנחנו מגיעים לאפס כאב. זה הכל אפשרי לעשות את זה במיינד, במוח, בדמיון, במחשבה. ואז כשאנחנו מוציאים את האוויר, אנחנו משחררים את הכאב הפיזי אם יש, את החרדות, הפחדים, הטראומות. אפשר לשחרר כל מה שצריך. ועם הנשימה הבאה, אנחנו נזכרים בייחודיות שלנו, במתנות שלנו, בדברים שאנחנו עושים בצורה נהדרת, שאנחנו נהנים מהם, שאנחנו טובים מהם. והדבר הזה נותן לנו הרבה אושר. וכעת עם הנשימה הבאה, אנחנו לוקחים את האושר הזה ומגבירים אותו בהדרגה. מ-1 ל-2 ל-3, 4, מסובבים כמה שיותר, עד שמגיעים לרמה של אפילו 10, אנחנו מרגישים את האושר הזה בכל הגוף, בלב, בנשמה, ואז אנחנו בהודיה אדירה
הוקרת תודה לעצמנו, למרצים הנפלאים שלנו, ולכל הצוות שאפשר את האירוע הזה. תודה רבה לכולם. מוזמנים לחזור לכאן עכשיו, אחרי אירוע נפלא של מדע ותודעה, פאנל מדע ותודעה. תמיד זה מדהים אותי לראות את החיבור, את האחדות שיש בין האנשים. אז באמת תודה רבה לאוריה, לליה ואליאב, על הרצאות מרתקות, על זה שחלקתם איתנו את החוכמה שלכם. תודה רבה. תודה רבה ליעל ולרחל שמאחורי הקלעים של צוות 55. תודה רבה לצופים, תודה רבה.